איזשהו מחשבה ואיזשהו מסר בלי הטקסט. והתגובות שאני מקבלת אחר כך, אז התגובות שהכי מרגשות אותי זה באמת של התרגשתי מהאיור, או איזה איור חכם, או איזה איור שמוסיף משהו אחר לטקסט. זה התגובות שאותי אישית הכי מרגשות והכי משמחות. כן, שבעצם שאת פוגשת את הקהל שלך, כי הוא פוגש את האנשים. שאני פוגש את הקהל ושהם רואים באיור משהו שמוסיף להם איזשהו מחשבה נוספת על הטקסט. ולא רק קישוט כמובן, או לא רק משהו יפה שצמוד לטקסט, אלא האיור עומד בפני עצמו.